גדי, מה נתת לה? מה? מה נתת לה שגרם לה לצרוח? מה, אתה מסתלבט? לא, אני שואל באמת, גדי, כי פשוט כל הבנות שאני יוצא איתן אף פעם לא צורחות. ואתה נותן להם? כן, ברור, מה? לרינה נתתי פרחים, לרבית נתתי שרשרת, ולמירי נתתי אפילו DVD, אבל אף אחת מהם לא צרחה. תגיד לי, מה, אתה בסדר אתה? אתה מסתלבט עליי, נכון? למה אם אתה מסתלבט? לא, תיזהר. גדי, לא. מה, אתה רוצה להגיד לי שאתה בחיים לא נתת? אמרתי לך, נתתי פרחים, נתתי שרשרת. לא, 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 נתתי... לא, אני שואל אותך אם לא נתת. מה? לא פירקת, לא נתת, לא שפצת, לא הדבקת, לא הבאת אותה למישהי. לא. אתה לא... אל תגיד לי שאתה... בתול. אתה בתול? אתה לא בתול. אל תגיד לי שאתה בתול. כן. אתה בטוח? כן. וואו, וואו. הלו, שונטל. אהלן, בסדר, בסדר, מותק. את יכולה להגיע למקרה דחוף? לא, לא בשבילי, מתוקה. בשביל חבר. יופי, את עושה פה מצווה גדולה שתדעי לך. אז את יוצאת עכשיו, נכון? פצצות באוויר, נשמה. תודה רבה לך. מי זאת? שונטל, אמבולנס, לוי. למה קוראים לה אמבולנס? למה היא באה להציל אותך? גורי, אתה ראית את איציק איפשהו? בית שונטל אמבולנס לוי, ראית? מה אתה אומר? גם גורילה וגם לא מדבר? שיהיה בריא. מעניין איפה איציק. איפה איציק? מה קורה עם איציק? כמה זמן לוקח לו להשתין? סלחו לי רגע, אני חייב לבדוק שנייה. עוד זאת, זה פעם ראשונה שהוא נותן, אתה מבין, דוקטור? כן, חשוב מאוד. גורי, בוא איתי. איפה המניאק מסתובב? מה העניינים איתך, גבר? אפשר סיגריה? בכיף. מה זה, השתנה לך הכל? גדל לך שיער? מה קרה? אל תשאל שאלות. מה נשמע אמבולנס היוני? אתה יודע איך זה, עובדים יום יום. איך היה הגבר? פנתר. רק מרוב התרגשות הוא נתן לי במכונת תירס במקום בחנות דגים. מה אתם צוחקים? מה קרה? מה קרה? מה מצחיק? משהו מצחיק? נתת לבחור הלא נכון, יא אמה. אל תדליקו. אל תדליקו. למה מה, עשו קצת מסתלבט? נהיית לי גבר? כן, אני גבר, להיום... מה יש?
היום לא צוחקים עליי. אל תדיקו אותי. נתת לבחור הלא נכון, יא מניאק.